שלום, ברוכים הבאים לסרטון ההדרכה של English Discoveries Online. שמי יואב ואני אעבור איתכם במהירות על מערכת הבקרה של המורים. אז ככה, קודם נתחיל בלהיכנס למערכת. אתם תיכנסו דרך ה-URL שאנחנו נספק לכם. כעת עליכם להכניס את שם המשתמש שלכם, גם למורים יש שם משתמש כמובן, וללחוץ על לוגין. כעת, מה שאנחנו יכולים לראות שנכנסנו למערכת, למעלה בסרגל העליון, כפי שאתם רואים, מופיע Teachers Corner, ועליכם ללחוץ עליו. כעת נפתח חלון ה-TMS. בעצם ה-TMS היא מערכת הניהול של המורים, שבה ניתן לראות את כל הדוחות ובקרה על התלמידים שלכם. לצורך בקרה לפרויקט ספציפי זה, אנחנו נשתמש בריפורטס, נלחץ על ריפורט, ובתוך ריפורט יש שני סוגי ריפורטים שפתוחים בפניכם. אחד הוא Placement Test Report והשני הוא Course Report. ה-Placement Test Report נותן לנו דוחות, מפיק דוחות על מבחני הכניסה שהתלמידים עשו. כעת נבחר בדוח שאנחנו רוצים, Placement Test Results, נבחר את הכיתה הרלוונטית, תוך העניין C1, ונלחץ Go. כאן אנחנו יכולים לראות את התלמידים שלנו, כל שורה זה תלמיד, אנחנו יכולים לראות באיזה תאריך הוא ערך את המבחן כניסה שלו, את הציונים בכל אחד מה-sections, ב-reading, listening ו-grammar, ואת הציון שהמערכת נתנה לו, את ה-level שנמצא מתאים על פי המערכת. בואו נעבור לדוחות השימוש שבהם תשתמשו יותר באופן יותר דחוף. אז ככה, מה שאנחנו ממליצים זה להתחיל, כפי שראיתם לחצתי על Course Report, אנחנו ממליצים להתחיל ב-Unit Overview. לוחצים על Unit Overview, בוחרים את הקלאס הרלוונטי ולוחצים Go. עכשיו חשוב לשים לב, כל פעם שאנחנו לוחצים Go ומקבלים תוצאות מסוימות, אנחנו צריכים לבוא ולראות באיזה level אנחנו נמצאים. יש כמובן, במערכת שאנחנו נותנים לכם יש 10 רמות, ואנחנו לצורך העניין נבחר את Intermediate 1. כעת אנחנו יכולים לראות בכל אחד מהיוניטים בתוך ה-level, אנחנו יכולים לראות כמה התלמידים שלנו, כמה מהתלמידים ביצעו וכמה הם סיימו. זאת אומרת, כפי שאנחנו רואים כאן, 2 מתוך 24 התלמידים סיימו את יוניט בשם Away From Home. אנחנו יכולים לפתוח את אותו יוניט ולראות באופן יותר מפורט לפי הקומפוננטות כמה ביצעו וכמה סיימו. אז עוד פעם, בתוך הקומפוננטה הזאתי, 1 מתוך 6 שנכנסו סיימו אותה. נעבור לדוח הבא, שהוא Class Completion. עוד פעם, בוחר Class Completion, בוחר את הכיתה הרלוונטית, ולוחץ Go. שוב, אני צריך לראות שאני בוחר את ה-level הנכון. בחרתי Intermediate 1, וכאן אני יכול לראות את רשימת התלמידים שנמצאים בכיתה, וכל אחד מהם כמה הוא סיים מתוך היוניט. זאת אומרת, אם נכנסנו ל-ST3, זה השם של התלמיד, אנחנו רואים שביוניט 1 הוא סיים 8% מהמשימות שלו. ל-ST1 לצורך העניין, ביוניט 2 סיים 25% וכן הלאה. כמובן שיש לכם אפשרות לעבור לדף הבא אם יש יותר מדף אחד. בשביל לדעת בפרטי פרטים על אותו תלמיד מה הוא עשה ומה הוא לא עשה, אנחנו יכולים להיכנס ל-Student Progress. ב-Student Progress אנחנו בוחרים את הכיתה ובוחרים את התלמיד הספציפי שאנחנו רוצים לבדוק ולקבל דוח כלפיו.
כעת מה שאנחנו רואים, עוד פעם נבחר את ה-level הנכון, intermediate 1. וכאן אני יכול לראות כל אחת מה-unit ובכל אחת מהקומפוננטות מה אותו תלמיד ביצע. זאת אומרת, אני יכול לראות שהוא ביצע 24% מתוך unit away from home. המבחן הסופי, התוצאת מבחן הסופי היא 100. פעם אחרונה שהוא נכנס למערכת והעדכון האחרון הייתה בתאריך הזה. הממוצע ציונים וכמה פעמים הוא ביצע את המבחן. זאת אומרת, אם הוא מבצע את המבחן יותר מפעם אחת, הציון יהיה כאן ציון ממוצע ולא הציון האחרון. כחלק מהפירוט אנחנו יכולים לראות בתוך כל אחת מהיוניט, לפי הקומפוננטות, מה הוא ביצע. זאת אומרת, בכל יוניט יש listening, reading, speaking ו-grammar. בכל אחד מהם יש explore, practice ו-test. ואנחנו יכולים לראות שהתלמיד הזה, לצורך העניין, דילג על explore, דילג על practice ועשה רק את הטסט וקיבל ציון 100. אפשר לראות נגיד ב-reading שאותו תלמיד עשה את ה-explore אבל לא המשיך הלאה לפרקטיס או טסט ולכן אין לו ציון. הנושא האחרון בעצם שנראה והדוח האחרון שאנחנו יכולים להפיק ורלוונטי זה time on task. time on task בעצם נותן לנו, עוד פעם, לגבי כל רמה, כל תלמיד, כמה זמן הוא ביצע, כמה זמן הוא עבד בכל יוניט. זאת אומרת, אם ניקח לדוגמה את אותו סטודנט אחד, אנחנו רואים שביוניט 2 הוא עבד 10 דקות, ביוניט 3 הוא עבד 20 שניות, בסך הכל בתוך ה-level הזה של intermediate 1 הוא עבד 11 דקות. כמובן שתמיד אנחנו יכולים לעבור ולדלג בין לבלים. ככל הנראה רוב התלמידים שלכם יהיו באותו level, אבל יכול להיות שחלק יתחילו בלבלים שונים. על פי מה שה-placement test או מבחן המיון יציע להם, ישנה אפשרות שהם יתחילו בלבלים שונים. אז אלו הם ה-reports. עוד פעם אני מזכיר איך להיכנס. אנחנו לוחצים על report. יש לנו את ה-course report ויש לנו את ה-placement test report. לוחצים על אחד מהם. חשוב לבחור את הריפורט שאנחנו רוצים. לבחור את הקלאס מתוך הקלאסים שנמצאים. גרופ אני מזכיר לא רלוונטי. אם אנחנו מדברים על student progress צריך לבחור גם את השם של התלמיד. ללחוץ go. לבחור את ה-level הנכון. וכמובן כל מקום שיש פלוס אפשר לפתוח ולקבל פירוט נוסף. אני מקווה שהמדריך הזה היה שימושי. אני מאחל לכם שימוש מענה.